משה כדאג ירבי שוכר לא פה ברוך הוא עשה דין היום ואירוך ברוך אדוני ואירוך אילום ועד ברוך אתה הדין אוהלינו מלך אילום אשר ברוך הרבונו מכל העמים ונו סלונו אסתר עושוי ברוך אתה הדין אוהלינו סנת אירוך אמן ביי מהשבי נושא לבני אפרוים ולשמע בין המיעוט קרבוני קרס כסף אחש לישים ומיה משקלה מזרעה כחוד כסף שבעים שקל ושקל הקדש שני אם מלאים סיילס ולולו ושמן למנחו כף אחס עשורו זהוב מלאו כתרס פר אחד אין בקור אין אחד כבש אחד מנשנו סיילילו סעיר עיזים אחד לחטוס ולזבח השלומים בקור שניים אילים חמישו עתודים חמישו כבוסים בני שונו חמישו זה קורבן אלי שומו בן עמיות ברוך אתה אדינו, אלוהינו מלך העולם, מה שנוס, עלינו תרסם, נסיך חיינו, לא נותר בשיחנו, ברוך אתה אדינו, נסיך שמו, אמן. סגד על ויס קדש מאיר רבו. אמן. ועומד רוח ורוסה ואנו מרחוסה ועצר פרופוני ביקורו משיחי אמן ויחי ומייחי וחי דרחו ביס ישראל והגולו מן הקורו ועם רומן אמן ישמר רחם אמן ומה ישמוך אמן ומשתר ומספר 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 ומספ